שלום תומר. שלום, קודם כל תומכם. ברוך השם. אני חייב להגיד קודם כל תודה שאתה מתקשר. מעריכים את זה מאוד. אני אגיד תודה לכם שאתם מכילים את זה ומבינים את זה שמג"ד מתקשר אחרי כל כך הרבה זמן, שבאמת לא הייתה לנו ברירה, עד יום שישי היינו בתוך עזה, אבל זה לא מובן מאליו שמשפחה מבינה את זה. אני כל הזמן שידרתי מאיפה שיכלתי שאנחנו איתכם מאחורה, והשיחה מאוד חשובה לנו, זה כן, זה נכון, ואנחנו מחזקים אתכם, שתגמרו את העבודה שם כמו שצריך, בריאים, שלמים, כולם תחזרו, ושניפגש אחרי זה בעזרת השם, תספרו לנו גם על ישי ועל כולם. אז רק בכל זאת אנחנו מדברים כמה דברים שרציתי כן להגיד. אחד, אני רוצה שזה יהיה ברור שאיך שתסתיים המלחמה, ואגב אני לא חושב שהיא תסתיים בקרוב, יש לנו עוד הרבה עבודה בפנים, אבל מתישהו היא תסתיים, וכשהיא תסתיים המשפחות השכולות, אתם בתוכם, תהפכו להיות באמת הדבר הכי חשוב שיש לנו, וזה יהפוך להיות משפחה, זה כבר הפך, אבל זה יהפוך גם שם בצורה רשמית, להיות משפחה לכל החיים. כן חשוב לי להגיד לכם, אני לא מספיק פה את התחקיר של האירוע, אבל כן חשוב לי להגיד משהו על ישי ועל האנשים שהיו איתו, כדי שלפחות לפני שאני נכנס לעזה עוד כמה שעות, שאני אדע שזה יושב לכם בראש. אתם יודעים, לוחמים נהרגים בצבא, ויש כל מיני מקרים שנהרגים בה. אתם יודעים, בכל גם יפול פצמ"ר, ובלב קבוצה של 5-6 לוחמים, הם נהרגים, וזה לא אומר שהם לא גיבורים. אבל אני חושב שתדעו שעל הקרב הזה שם, שהיה בנחל עוז, זה רמה אחרת של גבורה. זה רמה אחרת, הרי תשמעו, הבן שלכם יכול לברוח. זהו, זה כוח. זאת אומרת, כשהמחבלים הגיעו, הם לא נכנסים תוך שנייה. הבן שלכם יכול לקחת את הדברים שלו, ולרוץ לשדה. היה גם את הנמר אחרי זה. הם לא יכולים לפרוק מהנמר. הם לא יכולים, הם יכולים שם בפנים, ולהגן על עצמם. והגבורה כאן היא רמה אחרת, בסדר? זה לא... עוד פעם, כל לוחם שנהרג על קדושת המדינה, ושיצא לקרב גיבור. זה עדיין בסיפור שם, של הקרב הזה, היה משהו קצת אחר. היה להם יותר מדי פעמים, שהם יכולו לבחור שלא לעשות את מה שהם עשו, והם עשו. וסיפור הגבורה של הקרב הזה, כשתסתיים המלחמה, יסופר ויתועד, ועוד פעם, זה לא יחזיר את ישי לפה, בסדר? אבל עדיין, לוחמים צעירים עוד שנה, עוד שנתיים, עוד 10, עוד 20 שנה, יגדלו על גבורת הקרב הזה, ועוד יספרו אותה, וסליחה שאני אומר את זה לאמא ולא לאבא, אל תעלב ממני, אבל אני מאמין שהאמא בבית היא לפעמים היותר, אתה יודע, זה יוצא מהגוף שלה. תלמדי, אמאות צעירות, איך מחנכים ילד, להתנהג ככה. אין לי מה להגיד לכם חוץ מזה, זה לא יודע אם זה מלכים או לא, אבל זאת האמת, וזה לא יחזיר את ישי, עליו שהוא איתנו ברוח, אבל תדעו, לפחות שהיה לכם בן גיבור, שיכל יותר מפעם אחת לברוח ובחר שלא לעשות את זה. זה לא יכול להיות שזה לא קשור לחינוך בבית. תלמדו אותנו, יש הרבה הורים צעירים במדינת ישראל, תלמדו אותנו איך מחנכים אנשים להיות ככה, איך מחנכים ילדים להיות ככה. זה באמת הדבר הכי חשוב להגיד לכם, ספר לכם שאנחנו עומדים לחזור לעזה בקרוב, תודה. אנחנו ננצח שמה, וכשנסתיים תהיו בטוחים שנגיע. תודה רבה, מחזיקים לכם את הידיים, וישי בטוח מלמעלה, ותודה, תודה על השיחה. תודה לכם שבוע טוב, אני רציתי להגיד שנתראה בקרוב, אני פשוט לא חושב שהמלחמה תיגמר בקרוב, אבל איך שהיא תיגמר, אנחנו נהיה אצלכם. תודה. תומר, אנחנו איתכם מחזיקים אצבעות ומתפעלים עליכם בעזרת השם שתחזרו לשלום, בריאים ושלמים עם שקט לעם ישראל. עם שקט, בדיוק, עם שקט. תודה רבה. תודה תומר. ממש מעריכים את הטלפון הזה, תודה רבה לך. תודה, ביי ביי. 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 ביי.